תקשיבו, זה מדהים, זה מדהים, זה ממש אזור מוקי אסון, שנה עברה ועדיין בתים הרוסים, אתה מגיע לאזור שאתה מריח את ה... ככה זה, איתמר, אתה מכיר את זה ביהודה ושומרון, כשאתה מגיע, גם מתנחלים, כשהם מגיעים לאזור לא שלהם, יש להם איזה של חשש. כל אחד מפחד מערבים שלו. כן, בדיוק, אז אתה מגיע לפה ואתה רואה את השוטרים, חיילים, את ה... שומעים את המזלטים, שומעים את הטילים. אני מהבוקר שומע פה טילים, משגרים טילים לכיוון עזה. יש פה עדיין, אנחנו במלחמה. אנחנו עוצרים שנייה ועושים שנה, והיורצייט, וכאילו, ואנחנו עושים איזה סוג של ניסיון להבין איזה פרספקטיבה, מה קרה לנו, אבל אנחנו עדיין בתוך האירוע. עוד לא יצאנו ממנו.